הגיע על הרב ממעלה אדומים. אומר לו, כבוד הרב, הרב חייב לעזור לי. מה קרה? הוא צריך להסתבש לתלמוד תורה, אשתי לא משלימה. איך לא משלימה תלמוד תורה? איפה אתה גם אומר מעלה אדומים? אמר לו, הרב, יש לך טקסי? אומר לו, יש לי משאית. רבותיי, אתם תארים לעצמכם, אומר לו, הרב, זה עולה בעליות מעלה אדומים? אומר לו, כן. אתה לא צריכים הרב עולה על משאית? אתה לא צריכים את הרב עולה על משאית? נושא את המעלה אדומים. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? רבותיי, אדם ענק שבא רכיש, הוא חושב שהוא חייב לקחת אותו על מטוס. יושב במשאית, מגיע למעלה אדומים, דופק בדלת, ישב, ודחת את זה, ודחת את זה, ודחת את זה, ודחת את זה, את לא רוצה לשבש לך חדמת תורה? למה? מי יגיד עלייך אחרי 120 שנה כדי שתגיד לי כברת? יוחמד, יעלה אותך מעלה אחר מעלה, ודרגה אחר ודרגה, ואומר לזה מעולם הבא, יש כמו בן תורה, שתי דקות דיבר איתה, הרב, אני מבטיחה לך, והרב מסתכל עליו, אין נחל, אבו, דיברתי לך 20 שעות, לא זאת, תראה, שתי דקות. אומר לו, הרב, אין לי זמן, תחסים אותי הביתה. אין לך אותו למסעית, תחסים אותי הביתה. יש דברים כאלה, דרו לי אחד, שכזה בגודל כזה, בגיל כזה, יאללה בואי נדבר עם אשתך, איך תדבר איתה, תעזוב אותי, נשלח איזה אברך שידבר איתה. הרב לא ויתר, אתם לא יודעים כמה תלמידי חכם בזכות הרב. אני יכול לומר שכל תלמיד חכם, שיש בארץ הזאת בזכותו של הרב, זה דברים כאלה. הרצון לנתינה, האהבה הגדולה.